בצור הדסה יש התפרצות, ו-28 תלמידים ושתי מורות נדבקו אחרי מפגש בקורונה. איתנו שלומי מגנזי, שהוא סגן ראש המועצה במטה יהודה, ומחזיק פתיר צור הדסה. שלום, אדוני. בוקר טוב לך. כשאנחנו מדברים על התפרצות, מה המשמעות המיידית של האירוע? המשמעות היא שהחל מיום שישי התחלנו לקבל דיווחים על כמות גדולה של תלמידים ומורים שנמצאו כחולי קורונה. אני רוצה להדגיש, המורים זה שני מורים שבעצם התחסנו בשלושת החיסונים, כאשר אחת מהם מאוד מאוד חולה, אני חושב שכבר פינו אותה לבית חולים. המקבץ הזה, הלא ברור, גם של המורים וגם של התלמידים בבית ספר אחד, יצר המון שאלות. אתמול מנהלת בית הספר קיימה זום עם כל ההורים, אנחנו קיימנו הערכת מצב לפני כן, האם לסגור או לא לסגור את בתי הספר. החלטנו בעצם להשבית 9 מתוך 18 כיתות. נכון להיום הגיעו כ-100 תלמידים לבית הספר, חלקם, גם אלה שיכלו להגיע, החליטו ההורים לא לשלוח את התלמידים. היום בשעה 12, פיקוד העורף דאג, ממש מעכשיו לעכשיו, להביא לפה צוות של אנשים, לבדוק את כלל התושבים ביישוב, כדי לנסות להבין את האירוע הזה, מה קרה בעצם שבגין, דווקא בבית ספר הספציפי הזה וביישוב הזה, הגענו לכמות כזאת של נדבקים וחולים. צריך לזכור שהילדים האלה גם משתתפים בחוגים ומשתתפים בעוד פעילויות, עם שאר התלמידים, לכן קיבלנו את המשאב הזה בעצם לבדוק את כלל התושבים, יחד עם משרד הבריאות ופיקוד העורף ומשרד החינוך, ולנסות להבין מה קרה שם. זה תמונת המצב. ואיך אתם מתמודדים עם זה? כלומר, שאני שואל איך אתם מתמודדים עם זה, הכוונה היא איך אתם מתכוונים להסתכל קדימה. הרי אני מניח שהילדים נכנסים לבידוד וכל מה שנוגע לכך, אבל מה הלאה? זאת אומרת, יש עכשיו מין התפרצות כזו בקרב ילדים, ונדמה לי ש-40%, 50% מן הנדבקים בארץ הם בכלל ילדים, מתחת לגיל 11. אנחנו יודעים, אבל ביום שלישי התחילו החיסונים של הילדים, אז אני מניח שזה ייתן זה השלב הבא ברמה המדינית. ברמה המקומית, אנחנו מנסים לשמור על שגרה רגילה, עם כל הזהירות המתבקשת. אני רוצה לנצל את הבמה הזו בכדי לקרוא לכלל התושבים ביישוב, גם אלה שהתחסנו וגם אלה שנבדקו, בואו להיבדק, תנצלו את העובדה הזאת שיש פה את המשאב הזה, וכדי לנסות באמת להבין האם זה וריאנט 50, האם זה אירוע נקודתי, האם זה במקרה, אבל זאת, בעצם מצד אחד, המשך שגרה, המשך לימודים, שאר בתי הספר והגנים ממשיכים לתפקד, ומצד שני, לקיים את הבדיקות ולנסות להבין, להשאיר לאנשי המקצוע, לנתח את המצב ולהגיע למסקנות, האם יש פה אירוע נקודתי, האם זה אירוע שצריך לחשוב עליו ברמה הארצית, אבל לזה אני משאיר לאנשי המקצוע לנתח לאחר קבלת הנתונים. אורייט, המון תודה על העדכון הזה. תודה רבה לך, אדוני.